עכשיו אני אשאל שאלה, למה הוא קיבל כוח ואתה מוח? שאלתי, מה זה, יש בזה היגיון, לא? אתה יודע למה? כך יהודי, רבותיי, אנחנו בני מלכים, כך יהודי לעבוד. איך שהוא בא לעבוד, איך שהוא מגיע? יש קפה? הקפה, תתחיל לעבוד, יש כאלה, יש להם פה, מה אומרים? תשמע, שיהיה משהו שיצדיק. איך שהוא מגיע? יש קפה? מתי אוכלים פה? אתם מביאים אוכל? מה אתם נותנים? וכמה זמן יש הפסקה? וואלה, תתחיל לעבוד, נעל אבוק, איך שהוא בא ומחפש. מתי החופש פה? הלו, צא מעכשיו, צא, מה אתה בא? כמה כסף? תתחיל לעבוד, תוכיח את עצמך, נראה מה אתה שווה, תתחיל. זה יהודי, תן לו לעבוד איך שהוא בא. יו, אגב, זה גב, לא זזת איזה גב. בני מלאכים לא יודעים לעבוד. כך תראה לי כמה יהודים עובדים בבניין, חפשו אותם. יש? מי יעבוד בבניין? איך תמות? אני לא... אני יושב בבית אח שלי, אני גם לא יהיה לי מה לאכול לעובד בבניין. מה, אני יעפו כפף ברזלים, אני אעמוד על פי גוף? תגיד, אתה משוגע. לא עובד בבניין. כולם רוצים צווארון בצבע לבן. לא רוצים לעבוד. נראית הערבים? אתם לא מאמינים, הוא בא לעבודה בבוקר, הוא יכול לקחת תוריה, שתה, לא שותה, תאכל, לא אוכל. מתי אתה אוכל? בצאת הנשמה. זה לא יומן כסופה, רבותיי, זה מכונת עבודה, הוא עובד, אתה מסתכל עליו, אתה רואה את הידיים שלו זזות, אתה נהיה עייף. בואי נעמי, איפה הכוח הזה? ובארבע בבוקר יוצא מהבית. היה פעם מישהו בפרדס כץ, היה משוגע לגמרי, הוא היה עושה צרות הערבים. היה הולך איפה שכולם מחכים, לקח כמה, היה איזה שדה, לא התחלה ולא סוף, סתם, לא שלו. אמר להם, נקו את כל זה, אני אבוא בצהריים שלם לכם. הלך, לא חזר. ניקו את כל השדה, ניקו אותו. משוגע, כל פעם הוא עושה שטויות כאלה, מדרוב על כל המוח. נקו פה, אני אתן לכם אחד מכם 500, 500 שקל, אלבל להם את המוח, בוא נה. אתה בא, הכל מבריק, אתה לא רואה שם אבן, עצם כסעוריים שם. שכל, למה ניתן לעם ישראל? אתם יודעים למה עם ישראל לא אוהב לעבוד? אתה נבראת ללמוד תורה. למה נתנו לך מוח? שתמש בו. תלמד תורה, בן אדם. תלמד תורה. כי היא חוכמתכם ובינתכם. אתה מחפש לעשות דאווינים? אם אתה תלך בעולם, רבותיי, אין אדם שקיבל כבוד כמו גדולי ישראל. אצל מלאכים. אצל גדולי עולם. שועי ארץ.